שוויץ עם הרבה שמות מוכרים, כמובן סומר הוותיק בשער, שאגב חוזר מפציעה, לא שיחק במנצ'ן גלדבך בשבועות האחרונים בגלל פגיעה בקרסול. אנדרה וג'ורדן ותיקים כבר מעבר לסיאם, בעיקר המבוגר מביניהם אנדרה שמשחק באלסד כבר בן 33 אוטוטו. העולם כמובן לא הצליחה לקחת ולזכות בטורניר גדול, נעברי לבולו, והנה הטעות הראשונה בהגנה של נבחרת גאנה. וידמר, פרוילר, יש כאן כמה שמות ותיקים במיוחד. פרוילר עשה בקיץ העברה מעניינת מאטלנטה לנוטינגהם פורסט, אחרי שנים באטלנטה עבר לאנגליה. שואלת שהוא צריך לקנות את הכדור הזה, אתי זיגי, שוער של סנט גלן, נציג היחיד של הליגה המקומית, באה להגיע, מרים את הראש, זכריה מצטרף, כדור מגיע לפינה הרחוקה, וברגס רצה לבעוט עם בעיטה מלאה, כך זה עשה רושם לפי התנועה, פתאום הלך עם הפס לפינה. משחק מצוין, ראינו אותו מקודם מוסר עם הפלש מצד שמאל, הפעם הוא מעביר את הרוחב מצד ימין, עושה כל הזמן תנועות, נותן כדור רוחב מעולה לברגס שמגיע מהכנף הרחוקה, הוא בא עם הרגל הפחות טובה שלו עם שמאל, ניסה לתת עם הפס, איכשהו יצא לו, לא יצא לו טוב. שולח, הוא התוסוק. Falloir, comme on disait auparavant, avoir cette intensité pour aller gêner le Ghana et même dans l'impact aussi physique, dans les courses, dans les duels, est-ce qu'on sait à quel point qui fait la différence sur un choix. Mais c'est vrai que d'avoir un Cher en pleine forme et en confiance est toujours un joueur. Attention, Ayou, pas mal ce qu'il a fait la Cher, même s'il se plaint que ses coéquipiers n'ont pas su. Il a joué Denis Zakaria. גליצ'ים של שחקנים, הם נזהרים מאוד מאוד מאוד, זה יותר לרוץ קצת, לגעת בכדור, לחוש את המשחק, אולי לתרגל כמה דברים שהמאמן מבקש, אבל לא יותר מזה. היום בהרכב השון, לא כרגע לפחות, גם פרננדס, גם סור במרכז המגרש, והנה ניסיון ראשון על השער, אולי משמעותי, אבל כבר שנבחרת שוויץ נמצאת עכשיו מבחינת הגלגול הכרונולוגי שלה, בסוג של מיצוי של דור מסוים, זה כנראה טורניר האחרון. הוא בדור ביניים, כל השחקנים הבולטים בשוויץ. בוא נראה שוב את המהלך. אה, שום דבר. שום דבר. הפדלדה לא יצא לו טוב ונכנס לו בין הרגליים. כן. הפריעו, השחקן מהארץ אוף אוק. כן. דה מה? כן, יש שם איזשהו מגע, כן. בוא נאמר שעבר. בוא נאמר. זה בין פור פרלר, דמאז. טוב טיפה קור. Un petit peu dans la lancée de son intervention de tout à l'heure. J'y vais, mais je retiens quand même un tout petit peu le... Mais très belle course. L'élan au dernier moment. Très très belle course. C'est une course qui transperce. Il s'est lancé. Il prend son temps. C'est le deuxième poteau. Ouais, et le duel avait été remporté. Hi, Stanout Adarchav, במשחק הזה. ניאקו וויליאמס עם הנגיחה, שמירה לא טובה של וידמר, שלא קופץ איתו. סרייה, היא למחתי רסמו, קופ דה טורקי. הוא נשווי סע כמו ג'סט. להביט חלס אל הפטאז' אטנסו עשו בונסנט, שומר תטלה אל הפרקו, רטה אובוסו, אינו דוזיאם, וטריק למפי, כאריבה לנסה. שומר תזנות תו, הרוונו סור דו טרוי סנטר, אלא אנקור, אילה בין פלסה. Dans ce rôle que prenait Granit Xhaka un petit peu contre l'Espagne. Je ne sais pas si vous vous en rappelez, David. Oui, c'est vrai, vous l'aviez très bien noté parce qu'à chaque fois, c'était lui qui était de retour. Mbolo, Vargas. Mbolo qui va poursuivre son effort sur la gauche. Vargas très bon ballon, ça. Préféré servir Shaqiri, le retour à Vargas. Et pourquoi pas la volée. Oh, c'est bien ballon. Pour Freuler. L'inspiration là, d'Mbolo qui aurait franchement bonne. Ça, c'est les joueurs en confiance. Un joueur en confiance tentera des choses qu'il ne ferait peut-être pas d'habitude et le ballon est... Que les gens ne se rendent pas forcément compte de toute son implication dans le jeu et dans la... On va dire dans la justesse dans laquelle il fait ses choix ou comme il se retourne. Et tellement c'est précieux. Attention à ce ballon. C'est un poteau, ça, c'était une très grosse occasion. Pour
Salisu qui a surgi. Voilà l'alignement. Il n'y avait pas de hors-jeu. Hein. Par contre, le marquage est lâché très rapidement. Brahim Mbolo pour le coup là. Oui, effectivement. Bah, c'est lui qui avait dû aller se replacer. C'est bien. Là, faut y aller, Manuel. Faut y aller, Manuel Akanji. Shaqiri qui se retourne. Vargas, Jacka. Ça va au bout. Non, il manque le dernier geste. Mbolo en retrait. Et il n'y a personne pour la pousser au fond. כישרון של נבחרת שווייץ, תראה את הנעת הכדור, המסירה האחרונה הייתה קצת אחורנית מדי מבחינתו של אמבולו, פולר לא תייק במסירה ואמבולו מפספס וההתקפה הזו מסתיימת בלא כלום. כן, אבל איזה מהלך קבוצתי של שווייץ. ואני בהחלט בונה גילי על המחליפים שיהיו עם קצת יותר אנרגיות, והנה הניסיון לא רע בכלל של אוקפור תמיד ומנסה לסורב לפינה הרחוקה, תראה את התנועה היפה שלו עם ההטייה, שינוי כיוון וביתה קצת מעל המשקוף. כל המהלך הקבוצתי הזה, אלבדי, מוסר מסירת עומק לשקירי שמשתחרר יפה ומוצא את אוקפור שנכנס זה עתה, מסדר לעצמו משמאל לימין, מחפש את הפינה הרחוקה ולא היה... יתסרי דופרה, נועה אוקפור. אטנסיון. אינקי וויליאמס. Il part à la découverte de ce côté droit. Il va recevoir le soutien de ses coéquipiers. Le centre qui passe devant tout le monde. Le même genre de cet en retrait. Tout le monde est là. Autre pérola de Williams, mais à Gafa Imani, on verra Bikililut. Il y a un cadeau de Rochafto, mais il y a un peu de temps. Vidéo. Il y a un peu de temps. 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 וחיפש את איו שם ברוחב, אחד האחים. דלוואן. וכי? אין לנו אוקזיון לפרלי, וזה באבוליו. או, דנמרק. כן, סנטר. סנטר, הוא בן סנטר. אי, יאווה אורג'ו. סיניאלי אופרוון. אלור, אפקטיבמון, סולמה. סווה, לג'ואר דברוז'. Souleymana Sowa de rentrer au Bercail dans son hôtel à Doha. La déviation. Premier poteau. Il faut que Sommer intervienne. Et c'est il n'est pas parvenu. Et c'est l'ouverture du score pour le Ghana à la 70e minute. 1-0 le Nifkheret Ghana. Badaka 70. סליסו שהחמיץ בפתיחת לפעם ההגנה של שווייץ חולמת, מסתכלת וסליסו נוגח מכמה, שלושה, ארבעה מטרים. כן, קודם כל אנחנו רואים שגאנה מסוכנים במצבים הנייחים. אם הם היו קצת אפרורים במהלך המשחק, כל מצב נייח שלהם הם מאוד מסוכנים, גבוהים, חזקים, וסליסו שהוא מעוז ההגנה של הנבחרת הזאת במצב השני המסוכן שלו אחרי שראינו במצב הנייח במחצית הראשונה. זכריה qui revient à la sortie de Sommer et ça fait 2-0 après justement l'accélération vous nous aviez התקפה מתפרצת נהדרת ובסיומה סולימנה האיש שנכנס רק לפני כמה דקות מעלה בין יאן זומר לבלם שלו. יאן זומר לא ניגש עם הידיים לקחת את הכדור אלא ניגש עם הרגליים בצורה מוזרה מאוד, תראה, והכדור פוגע בו, עולה למעלה. זכריה, שאגב יש לו היכרות נהדרת איתו, כי זכריה שיחק במנצ'גלדבך לפני שהוא עשה את המעבר שלו, אבל זה שער ש שווייץ לא צריכה ואסור לה לקבל, אבל גאנה תצא מאוד מאוד מעודדת מהמשחק הזה. כן, וההתקפה הזאת מתחילה מכדור ארוך, כדור די סתמי, סולימנה שם מניח את הגוף, דריבל טוב והסיומת בסופו של